שלום לכולם. חשבתי... שלום ברכה. מה נשמע? ברוכים השבים, איזה כיף. טוב, חשבתי שננסה להתחיל איזו סוגיה. אני כבר אומר מראש, זו סוגיה קשה קצת. סוגיה קצת קשה, אבל אנחנו ננסה. בעיניי יש לה הרבה פירות. אז תפתחו עמוד 124. דיברנו על זה. את המושג דיברנו עליו, ללמוד לא למדנו את זה בפנים. כן. טוב. הלאה, סיפור הוא כזה. זה אגב, שנה שעברה אם אתם זוכרים, למדנו על ספר קהלת, למה חכמים ביקשו לגנוז את ספר קהלת. ואז אחרי זה הגמרא שם אומרת שגם את ספר משלי רצו לגנוז. עכשיו משלי זה בחינה אחרת מקהלת, זה עניין אחר. למה שהיו דבריו סותרים זה את זה? אומרת הגמרא בעמוד 123, מפני מה לא גנזו? אמר אמרי ספר קהלת לאו עיינינן והשכחינן תמה, אך הנמי לעיינינן. כן, אז בקיצור, הבנו שיש איזשהו פתרון עקרוני שלמדנו אותו מספר קהלת, וכמו שזה עבד בקהלת זה גם יעבוד במשלי. טוב, עכשיו שואלת הגמרא, ומהי דבריו סותרים זה את זה? כתיב, אל תען כסיל כאיבלתו, וכתיב, ענה כסיל כאיבלתו. אז זה סתירה, מה עושים עם כסילים? בסדר? והרב מסביר ש... וזה הולך להיות קצת קשור למה שדיברנו עכשיו. יש מצב שבו בן אדם שואל שאלה, ובעצם יש איזה הנחת יסוד לשאלה, יש איזה דו-שיח סביב השאלה, כן? הוא בא מאיזושהי איזה אמת מסוימת, כן? איזה בחינה, כן? ואנחנו באים לדבר על הבחינה הזאת, אז אני, יש לי מה לענות לו, בסדר? אז יש, ענה כסיל כאיבלתו. זאת אומרת, לפעמים בן אדם הוא לא יודע משהו. הוא בא מתוך איזושהי נקודת מוצא, כן? איזושהי הבנה מסוימת. בלשון של הרב, כן, זה דעות שמקורן מחקר ושכל, כך הוא קורא לזה. אז זה נקרא, על זה, ענה כסיל כאיבלתו. ויש, אל תען כסיל כאיבלתו. זה דברים שקשורים לצורכי הגוף, ראוי ללכת אחר נטיות הרצון, אבל במשפט דת ודעות פנימיות אין להם כל זכות לאחר. זאת אומרת, בן אדם שבעצם מונע מתאוות. נגיד ככה. בסדר? אז פעם אחת ספר משלי כתוב לענות לכסיל, פעם אחת כתוב לא לענות. אומרת הגמרא, מה, איך מיישבים את זה? לא קשיא. הא בדברי תורה, הא במילה דאלמא. והרב מסביר שדברי תורה הכוונה אדם שבא מתוך דעות. זאת אומרת, כשבא אדם לטעון כנגדך משהו, אז הוא בא מתוך איזושהי עמדת מוצא, איזשהו ברור. זה נקודה אחת, ויש אדם שהוא בא בעצם מתוך תאוות, בסדר? לאדם כזה אומרת הגמרא, אל תען כסיל כאיבלתו. טוב, ואז מספרת הגמרא סיפור. מדברים על כסילים, אז ניתן דוגמה לכסיל. כי הא דהאו, דעתא לקמא דרבי, אמר לאשתך אשתי ובניך בניי. טוב, סיטואציה מוזרה מאוד. בא מישהו לרבי, אומר לו, אשתך היא אשתי, בניך בניי. בסדר? הוא בא כאילו לערער את כל תפיסת עולמו. מה עושה רבי? אמר לה, רצונך שתשתה כוס של יין? למה זה דומה? לטען כסיל כאיבלתו או אל טען כסיל כאיבלתו? טען? הוא לא עונה לו. הוא בעצם דוחות, הוא סתם. הוא לא עונה, הוא כאילו אומר לו, אתה רוצה כוס קפה. כן? שתה ופקע. טוב, יש גרסה בעין יעקב, פקע ומת. ויש גרסה אחרת שהוא חזר בתשובה. לא לגמרי ברור מה בדיוק קרה שם.
בכל אופן, לכאורה, כן, זה דוגמה לאל טען כסיל כי יבלתו. בסדר? זה אדם שהוא כסיל, בא רבי, יש לו חיים, משפחה וזה, בא בן אדם אומר לו, תשמע, הכל מה שאתה רואה זה בכלל לא נכון וכו' וכו', זה הכל שלי. טוב, מה, עכשיו, חברי בכלל תתווכח, תגיד לו, רגע, את רוצה שאני יוציא כתובה? בוא נוציא כתובה. יש לך כתובה? אפשר, נכון? אפשר להתחיל, זה נקרא להיכנס אותו עכשיו לדיון, כן? תביא שתי עדים, נכון? אפשר להיכנס פה לאיזה... בסדר? אבל רבי בכלל לא נכנס לפינה הזאת, רבי לא עונה לו. בסדר? טוב. עכשיו, הנושא הזה, הוא בעצם, בקצה של הפסקה, הוא הולך, הרב הולך לדבר על איך אמור לראות בית, קצת הנושא של משפחה, כי בעצם יש פה ניסיון של מישהו שבא מבחוץ, לערער על חיי המשפחה. בסדר? הוא בא מחוץ לבית, ועכשיו הוא... בזה. ולפני זה הרב רוצה לדבר על שתי סוגי הכרות. בסדר? עכשיו, ייקח לנו קצת זמן, יכול להיות שהיום נצא קצת בלי להבין, אבל לאט לאט. טוב, אז פסקה קובב. זה סדרה. טוב, אז ככה, פסקה קובב. עכשיו, אני אנסה כל פעם לחלק את זה טיבה, בסדר? אז אנחנו עכשיו הולכים להתחיל שלב א' של הפסקה, בסדר? זה נקרא לזה לצורך העין המשל. אומר הרב ככה, כשם שבהכרה החושית ישנם סימנים ותביעות עין, עכשיו אני רוצה רגע לתת מילה ונתכנס פנימה, כן? אז אנחנו מכירים את המושג, אנחנו מכירים את המושג סימנים ותביעות עין מהלכות מציאה ועבדה, נכון? יש בחינה שאם נגיד אני איבדתי את השעון ואני רוצה להגיד למישהו שזה מישהו מצא אותו, אני רוצה להגיד לו זה השעון שלי, נכון? אז יש בחינה שאני רוצה לבקש את השעון בעזרת תביעות עין, בסדר? איך אני מבקש את השעון שלי בעזרת תביעות עין? בעזרת סימנים, סליחה. אני אומר לו, תראה, בצד ימין למטה יש שם שריטה. בצד הקליפס פה הוא טיפה שבור, וכו' וכו', ויש פה מדבקה שהשארתי. בסדר? בעצם נתתי פה רשימה של דברים חיצוניים, שלא כל אחד יכול לדעת אותם, שבעצם מלמדים במובן מסוים שהדבר הזה הוא שלי. בסדר? זה נקרא סימנים. זה דרך המלך איך לקבל חפצים שהלכו לך לאיבוד. בסדר? אתה בא נותן סימנים. יש עוד דבר שמדברת עליו הגמרא במסכת בבא מציעא, וזה נקרא תביעות עין. בסדר? מה זה נקרא תביעות עין? תביעות עין זה כאילו לצורך העניין, שאני בא ואומר, זה השעון שלי. איך אתה יודע? אני לא יכול להסביר לך. זה שלי. למה? פשוט כי ככה. זאת אומרת, יש לי איזה, אני אשתמש במילה שהיא לא מילה מדויקת, אבל לצורך, יש לי איזה מין אינטואיציה כלפי הדבר, שברור לי שהוא שלי. עכשיו, אני לא מסביר אותו, כאילו, זה לא מתפרט ל-1, 2, 3, 4, 5, כן? זאת אומרת, זה לא מתחיל מ... הוא בצבע שחור, יש לו שריטה, יש לו פה מדבקה, אני לא פורט את זה עכשיו לכמה וכמה פרטים, אלא אני פשוט אומר, זה ככה. בסדר? עכשיו, הגמרא אומרת שאנחנו לא נותנים לאנשים עבדה בתביעת עין, אלא רק לתלמיד חכם. למה? נתחיל מסיבה פשוטה, כי אנחנו לא רוצים שאנשים ירמו. כן? תחשבו, כל בן אדם יבוא למוצא עבדה, יגיד לו, זה שלי. יגיד לו, איך אתה יודע שזה שלך? יגיד, שלי. בסדר? כל החיילים שמעמדים קומתה, נכון? ילכו לתחנה המרכזית, נכון? להביא לעצמם את הקומתה שלהם כדי לא לקבל משפט בזה, נכון? יגיד לו, ההוא שלא שואל אף פעם, הוא ישאל, מאיפה אתה יודע זה שלך? אתה בטוח לא לוקח את הקומתה שלך שם. כן? אתה יגיד לו, זה שלי. יגיד, טוב, אמר, נכון? טוב, אז לא עושים ככה. כי באמת אפשר לסמוך על זה, זה צד אחד. צד שני, ואני אוסיף אותו ואנחנו נדבר עליו בהמשך, שרק לתלמיד חכם יכולה להיות תביעות עין. זאת אומרת, זה לא כל בן אדם יכול לפתח תביעות עין כלפי משהו. כי זה לא עניין טכני שכאילו כאילו אני מרגיש איזה רגש כלפי החפץ הזה, אז אני אומר, תשמע, זה שלי. זה צריך איזה מין ראייה כזאת, איזה יכולת לקלוט משהו בצורה עמוקה, היא נותנת לך אפשרות לקלוט את זה בתביעות עין. בסדר?
התחלתי. עכשיו אני אקרא עוד פעם את המשפט. אז בהכרה חושית, כשאני קולט דברים בעולם, ישנם סימנים וטביעות עין. אני קולט דברים בשתי אופנים. שני אופנים. אופן אחד. אני רואה בן אדם פעם ראשונה. בסדר? מה אני, איך אני קולט אותו? אני מתחיל לקלוט דברים, נכון? אני אומר, תשמע, הוא, יש לו זקן, כיפה גדולה, נכון? משקפיים, ציציות בחוץ, זה כנראה דוס, נה, בסדר, יש לו פעות גדולות, למד ברמת גן, נכון? בסדר, אני עושה כל מיני חיבורים, בסדר? יופי, עכשיו אני עושה ככה, אחרי כמה זמן, הבן אדם הזה לצורך העניין, אני קולט אותו מזווית אחרת, אני קולט אותו כבר כדמות, נכון? קרה לכם פעם שיצא לכם לפגוש מישהו שאתם מכירים, ונגיד הוא החליף משקפיים ולא שמתם לב. ומישהו אחר שראה אותו עכשיו פעם, כאילו פחות זמן, או מכיר אותו פחות טוב, קלט את זה יותר. ממין מה אני מתכוון? זאת אומרת, יש איזה מין נקודה כזאת, שכאילו אני מסוגל, אני תופס איזשהו מכלול של הדבר, הרבה יותר מאשר רשימת הפרטים שלו. בסדר? ובמכלול, לפעמים אני גם, אני לא שם לב לפרטים, כאילו, עד כדי כך. אני לא שם לב. כי אני, כי הבן אדם הזה הוא בשבילי יותר מאשר המשקפיים, כיפה, זקן, בסדר? וכדומה. טוב, אז נתחיל עוד פעם. כשם שבהכרה החושית ישנם סימנים וטביעות עין. עכשיו, האמת שהמשפט הזה ממשיך בעמודה שמאל, בשורה השנייה, כתוב שם, כך במושגים השכליים והמוסריים, בדעות ישרות ואמונות אמיתיות. זאת אומרת, כאילו, בדרך כלל, ברב קוק לפעמים יש כזה דבר שהרב קוק פותח איזשהו משפט, ואז אומרים, קוראים לזה הסגר, כאילו, פתח סוגריים, סגור סוגריים, ממשיך. אז פה זה כאילו, יש פה משל ונמשל, בסדר? אז הוא מתכוון להגיד ככה, כמו שבעולם החושי, תפיסה, אנחנו תופסים דברים בצורה מסוימת, ככה זה גם נכון לגבי העולם המוסרי, לגבי עולם המחשבות שלנו, בסדר? אז זה, לשם אנחנו הולכים. אבל בוא נתחיל בינתיים. ואף על פי שההכרה של הסימנים אפשר לספר אותם גם כן למי שאינו מכיר את הדברים בעצמו, כדי שגם הוא יכיר על ידם את המבוקש. וההכרה של ידי טביעות העין, הלא אי אפשר לה להימסר מפה לאוזן למי שאינו מכיר בחושו הפנימי. אז עד עכשיו הרב מתאר פה הבדל שלכאורה אומר, אם אני אשאל אתכם רגע את השאלה, מה עדיף? אז התשובה הפשוטה במה עדיף, לפי עד כאן, זה שטביעות, לסימנים יש יתרון. מה היתרון בסימנים? אפשר להעביר אותם. אפשר להעביר. כיוון שזה מוגדר, אני יכול להעביר את זה. אני יכול להסביר את זה. אני יכול לדבר על זה. בסדר? זאת אומרת, נגיד, יש לי איזושהי חוויה. בסדר? אני חוויתי איזושהי חוויה. עכשיו, ברגע שאני יכול לפרט את החוויה, תמיד זה מצלצל לי בראש, בתקופה של גוש קטיף, אז היה קטע כזה שכל מי שלא היה בגוש, אז זה היה מין דיבור כזה באנשים שהיו בגוש, כאילו היית מדבר עם מישהו, והיית מנסה לדבר איתו, ואז הוא היה אומר איזה משפט, ואומר, אתה לא היית שם, אתה לא מבין. כן? זאת אומרת, כאילו, מי ש... כי אי אפשר להסביר לך את זה. כן? כי זה מין חוויה כזאת. זה סוג של משהו שהוא סוג של טביעות עין. אבל בסימנים היתרון הוא שאני יכול להעביר את זה. זאת אומרת, אני רוצה לדבר על איזשהו מושג. אז אני אומר, 1, 2, 3, 4, 5. בסדר? אני רוצה עכשיו, יש פה עכשיו חבר'ה שחזרו מהצבא, כן? אז אני רוצה עכשיו לספר על משהו שקרה, בסדר? על איזשהו אירוע. אז אני יכול לספר אותו באופן של, אם זה סימנים, אני יכול לתת סימנים לדבר. בסדר? לתת פרטים, עובדות. בסדר? לעומת זאת, טביעות עין, אם זה משהו שהוא תחושה שלי, אני לא יכול להעביר את זה. אז במובן מסוים, סימנים זה יתרון. למה זה יתרון? כי מה שאתה יכול לספר אותו, הוא הופך להיות כללי יותר. בסדר? כל מושג שבעצם אתה יכול להעביר אותו הלאה, הוא מושג כללי. באמות המידה שלנו, זה בעצם אומר שהוא יותר חזק. בסדר? כי מה שאני יכול להעביר אותו, להסביר אותו, מאחד לשני, והוא יעביר את זה הלאה, זה בעצם הופך את זה להיות יותר חזק במציאות. כי זה כללי יותר. אז... אף על פי שההכרה של הסימנים אפשר לספר אותם גם כן למי שאינו מכיר את הדברים בעצמו, כדי שגם הוא יכיר על ידם את המבוקש. וההכרה של ידי טביעות עין הלא אי אפשר לה להימסר מפה לאוזן למי שאינו מכיר בחושו הפנימי. אז עד כאן יתרון למי? לסימנים. מכל מקום, להמכיר עצמו, טביעות אינה עדיף מסימן. מחילה, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יום יום.
זאת אומרת, אני רוצה לספר לכם סיפור. בסדר? עכשיו, אני יכול לפרט את הסיפור שלי לכמה וכמה סימנים חיצוניים. אוקיי? אבל ברור שאצלי, אם הדבר יושב באופן של תביעות עין, זה הרבה יותר משמעותי מאשר סימנים. אתם צריכים להבין מה אני אומר? זאת אומרת, גם אם אני אעביר את זה אליכם, זאת אומרת, יהיה לזה יתרון מצד שאתם, כאילו אני יכול לשתף אתכם בחוויה, אבל אם החוויה תהיה אצלי רק ברמת הסימנים, היא תהיה הרבה פחות ממה שאם היא תהיה אצלי ברמה של תביעות עין. בבקשה לשאול רק אם לא מבינים. בסדר? זאת אומרת, כשאני קולט סיטואציה, נגיד נשאל עכשיו, מה עבר עליכם בישיבת כוכב יעקב מאז שאתם פה? בסדר? האם זה משהו שאפשר לתת בו סימנים? נגיד, למדנו 70 דפי גמרא, למדנו 20 דפים ברב קוק, למדנו, שמענו 30 שיעורים מראש הישיבה, וכו' וכו' וכו'. בסדר? זה נקרא סוג של ניסיון למפות משהו דרך סימנים. בסדר? זה ניסיון. ברור שאצלך זה הרבה יותר מזה. זה לא משהו שאתה יכול להסביר אותו. בסדר? ברור שזה הרבה יותר מזה. אם זה מה שזה מתמצא בשבילך חוויית הישיבה, זה קטן מאוד. בסדר? מה זה? אתה יכול להסביר? מה זה שבת בישיבה? טוב, אז יש שיעור כזה, שיעור כזה, שיעור כזה. בסדר, נכון? מגיעים שבושים. אתה רוצה להסביר לו כאילו. אז מה זה שבת בישיבה? אתה אומר, תבוא תראה, נכון? תבוא תראה. נכון, אני מדבר עם שמיניסטים על ללכת לישיבות וזה. אז למען, תקשיבו, הם כאילו רוצים, בא מישהו לדבר וזה, ואז הוא מסביר להם. אמר, תקשיבו, אתם צריכים ללכת לראות, כי זה, ישיבה זה מקום של חיים. מכינה, לא משנה. זה מקום שבו יש חיות מסוימת. אתה צריך להיות חלק מהמקום. אתה צריך לזרום, אתה צריך לשבת בחדר אוכל. כאילו אתה לא יכול לתפוס את זה דרך הפרטים. בסדר? זה שני צדדים, זה שתי בחינות. בסדר? שני בחינות. אני קולט דברים בשני אופנים בעולם. אני קולט אותם דרך סימנים חיצוניים, ואני קולט אותם דרך תביעות עין. אני כן אגיד בסוגריים, שבשלב הזה של הסוגיה, היכולת שלי להגיע לתביעות עין היא דרך סימנים. למה אני מתכוון? עוד סימן ועוד סימן ועוד סימן ועוד סימן, בסוף אני בונה איזושהי תביעות עין. זה קשור בזה? זה יכול להיות ככה. זה לא חייב, עוד שנייה נראה שזה לא חייב, אבל זה יכול להיות ככה. כן. אני לא יודע אם רגש זה תביעות עין, כי רגש הוא יכול להיות גם, נדבר על זה אולי בהמשך, בסדר? כי רגש, רגש הוא יכול להיות מוטעה גם. בסדר? תביעות עין זה איזושהי חוויה פנימית שהיא יותר חזקה מרגש. בסדר? זה שייכות למשהו. שייכות למושג, כן. תביעות עין זה גם משהו שאתה מבין בו, באיזה תחום מסוים, אז אתה שם לב כאילו לפרטים. כשחובב מכוניות, אז הוא שם לב איזה גלגלים כאלו, נכון. כאילו בכל התחומים, אם זה שעונים, אם זה... ברור. לכן הוא מתחיל, הרב רוצה להראות שמשהו שנמצא בעולם החוויות שלנו, אנחנו נמצא אותו גם בעולם העבודת השם ומעולם השכל וכו'. טוב, עכשיו הרב נותן דוגמה. ואילו אמר איניש לשלוחה, הייתלי לפלניה דהי סימנה והי סימנה. יש סוגיה במסכת חולין, שם הגמרא מביאה כמה דוגמאות למה תביעות עין עדיף מסימנים. מדברת על זה בהקשר, מי שמכיר את הסוגיה של בשר שנתעלם מן העין. כן, שמישהו מוצא בשר שאין בשום מקום, בלי הקשר שום דבר, אין לך מושג מאיפה הוא. קשר לא קשר, מה אתה עושה איתו? עכשיו בא בן אדם ואומר, אני מכיר את הבשר הזה, זה שלי. בלי סימנים, אין לו סימנים. אומר, זה שלי. מה זה גמר דנה שם? כן, זה יכול להגיע לסוגיות של רובי קרוב, רובי דלת וכו' וכו'. עכשיו, אז הגמרא אומרת שם שעידן, בהקשר הזה היא מגיעה לסימנים ותביעות עין, ואז אומרת הגמרא, ואז היא מביאה שם רשימה של דברים למה תביעות עין יותר מסימן. בהתחלה חשבה שסימנים זה יותר מתביעות עין, אחר כך היא אומרת שתביעות עין זה יותר. ואז היא אומרת דוגמה, אם מישהו שולח שליח ואומר לו, לך לפלוני, שהסימנים שלו זה 1, 2, 3, 4, 5. בסדר? ספק ידע לי, ספק לא ידע לי. כך אומרת הגמרא. זאת אומרת, אני אומר לו, תקשיב, הבן אדם עם החולצה הירוקה, משקפיים, כיפה, ויושב בחנות בצד שמאל. על זה אומרת הגמרא, ספק ידע, ספק לא ידע. עם כל הסימנים שנתת.
ואילו אמר לי, הייתה לי פלניה דעית לתביעות אינה בגווה, ודאי ידע לי. זאת אומרת, אם אני אומר, אני שולח אותו למישהו שיש לי ודאות עליו, לא רשימה של אוסף פרטים, בסדר? אלא זיהוי פנימי, ודאי ידע לי, יש נקודת ודאות. זאת אומרת, פה הרב אומר, לעומת סימנים, שזה משהו שאפשר לדבר עליו, שאפשר להעביר אותו, תביעות עין זה משהו שמייצר ודאות בנפש. אי אפשר להתווכח על זה. אבל גם אפשר להעביר את זה. בסדר? אז אני מנסה לספר עכשיו לחבר חוויה, שאני חוויתי, יכול להיות שאני אתקע במילים. אני אנסה להסביר מפה, להסביר משם, זה תמיד יהיה פחות חזק ממה שזה באמת היה. כי המילים לא תופסות את זה. בסדר? שלב א'. בדיוק שמעתי סיפור, וזה סיפורים שקורים, כן, שזוג, פעם זה, היום זה כבר לא נפוץ שזה יקרה, אבל פעם זה זוג קובע להיפגש, כן? ואז היא אומרת לו, אני לובשת ככה וככה וזה, ואומר לה, אני אלבש ככה וככה, וניפגש שמה ושמה, בקיצור הוא בא, פגש מישהי, התחילו זה, בקיצור זאת לא אותה אחת, התחתנו בסוף. אז כן, אז זה מסוג הדברים שיכולים לקרות. עוד פעם, למה? כי כאילו סימנים, עכשיו עוד פעם זה לא דבר רע, כן? יצא טוב בסוף, אבל סימנים, היום אתם יודעים, הוא בוואטסאפ אתה כבר מסתכל, תמונה, זה עניינים, בסדר, לא משנה עכשיו, לא ענייננו. אבל בסימנים אתה לעולם לא תופס את כל התמונה. אתה יכול לטעות בסימנים, בסדר? עוד שני נראה, יכול להיות שזה גם ייתן 99.9 סימנים. זאת אומרת, אני יכול לפעמים לחסות משהו בהמון המון המון פרטים, אבל עדיין לא יהיה לי ודאות. מי שמכיר חוויה כזאת ששלחו אתכם פעם לעשות משהו, במקום שאין לכם שום מושג, ונתנו לכם מלא מלא סימנים, כן? אתה לעולם, גם עם כל הסימנים, אתה קצת, זה, היום, עוד פעם אני אומר, זה דברים שלא קורים היום כל כך, כי היום אנחנו צורכים נגיד על ווייז, אבל נגיד, אתה נוסע למקום, ופעם, לפני שיוצאים הבית, אתה עושה, אני עוד בתקופה כזאת, כן? אתה אומר, איך נוסעים? פה לוקחים, ברחוב הזה לוקחים שמאלה, ברחוב הזה לוקחים ימינה, בסדר? בפנייה, בסדר? עכשיו, ברגע שאתה נכנס למות כזה, זה לא משנה, אם אפילו סרטטת לך את כל הזה, אתה מגיע לאזור הלא מוכר, אתה קודם כל נוסע לאט, מסתכל, אתה לא בטוח, כאילו. אתה לא בטוח, אמרתי לך, ימינה, שנייה, שמאלה, נכון? כי יש משהו, אתה אומר, אולי זה לא זה, אין לי לגמרי את התפיסה במרחב הזה, בסדר? טוב. עכשיו אומר ככה, למה זה ככה? מפני שההכרה הזאת של התביעות עין, באה מכוח, שימו לב שלושה דברים, פנימיות, עצמיות, הבירור שבנפש. שאינה משארת אחריה מקום לשום תנודה רעיונית. טוב. אז בעצם, מה קורה פה? אז הרב אומר ככה. יש משהו בהכרה של התביעות עין, שהיא לא מגיעה לא מהשכל, בסדר? ולא מאיזשהו פרט, אלא יש בנפש שלנו, בסדר? נקודה שהיא פנימית, עצמית ומבררת. כלומר, יש פה איזשהו זיהוי שהוא הרבה מעבר לאיזשהו הסבר. הרבה מעבר. כמה שבן אדם לא ינסה להסביר למה הוא התחתן עם אשתו, הוא לעולם לא ידע להסביר את זה. הוא יגיד, כי לא ילך. בסדר? ועל אחת כמה וכמה, אם נדבר בהמשך על המושגים באמונה, כשאדם בא להסביר איזשהו מושג באמונה, ונסות לתת לו מילים והגדרות, הוא גם יתקע. זה עניין מהותי. בסדר? אז דווקא בגלל שההכרה של תביעות עין היא באה מכוח פנימיות עצמיות הבירור שבנפש, אז מצד אחד היא מאוד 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 עמוקה, היא לא משאירה שום מקום לתנודה רעיונית. בסדר? מה זה תנודה רעיונית? אולי זה לא, אולי זה כן. מי אמר? בסדר? לכן כשאדם מתחיל איזשהו בירור מתוך מקום של סימנים, אז מה שלעולם יקרה לו, זה שהוא תמיד כזה, הוא לא סגור עד הסוף. בסדר? אין ודאות, אין שקט, אין רוק. בסדר? עכשיו, זה עד כאן, זה בעולם החושים.
בסדר? זה סתם איך אנחנו קולטים דברים במציאות. עכשיו אומר הרב ככה, כשם שהדברים נמצאים במושגים החושיים, כן הם נמצאים כך במושגים השכליים והמוסריים, בדעות ישרות ואמונות אמיתיות ונכונות. זה שלב ב' של הסוגיה. עכשיו זה השלב של הנמשל, בסדר? עד עכשיו אנחנו אומרים ככה, גם בעולם המוסר והשכל, גם בעולם התפיסות והמחשבות, יש לי שתי דרכים איך לקלוט מושגים. זה שבעולם הרגיל זה ככה עובד, זה ברור. בסדר? יכול להיות שלא ידענו לתת לזה שם עד עכשיו, אבל עכשיו נתנו לזה שם. בסדר? שם של תביעות עין, שם של סימנים. אבל אומר הרב, זה יותר מזה, זה נכון גם איפה? בעולם המחשבות, בעולם האמונות, בעולם השכל, בעולם המוסר. טוב, ישנם כאלה שיד השכל ההגיוני והגבורה המופתית תקיפה בהם להכריח עמיתתם על פי מופתים חותכים ומבוררים שאפשר להעלותם על שפה וספר. מה זה? בשפה שלנו, מה קראתי עכשיו? זאת אומרת, אבל לאיזה סקטור זה שייך? כן? בואו תסתכלו, סימנים, נכון? תראו, אני קורא עוד פעם. ישנם כאלה, כן, מושגים, או הכרות, סליחה, שיד השכל ההגיוני והגבורה המופתית, מה הכוונה גבורה? הכוונה היכולת לפרט, לפרט פרטים, בסדר? אז ישנם כאלה שיד השכל ההגיוני והגבורה המופתית תקיפה בהם להכריח עמיתתם על פי מופתים חותכים ומבוררים שאפשר להעלותם על שפה וספר. זה עולם מדעי, מפותח, מסודר. אני רוצה עכשיו לברר רעיון, אני כותב על זה ספר. אני מסוגל לכתוב, אני עושה לזה פרקים, בסדר? אני בונה פה איזשהו מהלך. יש פה איזושהי נקודה כזאת של, של יכולת לברר מופתים חותכים ומבוררים. העולם המדעי הוא מאוד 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 כזה, בסדר? יש כללים מאוד ברורים, איך אפשר לכתוב מאמר מדעי. כללים מאוד ברורים, יש דברים שלא עוברים. זה עסק מאוד רציני, בסדר? יושב פרופסור, ובמובן מסוים, עוד פעם, יש שם לפעמים גם שקרים בדברים האלה, אבל במובן מסוים, אני יצא לפגוש את פרופסור ישראל אומן, אז שאלו אותו, מה, אתם יודעים, הוא זוכה פרס נובל בכלכלה, פיתח איזה תיאוריה שלמה וכו', ואז שאלו אותו, מה כישלון שיש לך בחיים, היה לך בחיים. אז אמר, תראו, מאז שזכיתי בפרס נובל, פסלו לי יותר מאמרים אקדמיים מאשר לפני שזכיתי. טוב, זה צריך הרבה ענווה קודם כל בשביל זה, כן? אבל הוא, הרי, מה עושה הפרופסור מהסוג שלו, בין היתר? הוא פשוט כותב מאמרים בכל מיני נושאים, הוא ממשיך לחקור, כן? אז הוא כותב מאמר, הוא שולח את זה לאיזה ירחון, אומרים לו, תשמע, זה לא מספיק. ההוכחה שלך פה לא טובה, הזה שלך פה לא... לא מקבלים, זוכה פרס נובל. לא, כי כשאתה נכנס לסקטור הזה, בסדר? אז בואו, יש לנו לפעמים גם פוליטיקות ושקרים וזה, אבל נגיד ננתק את כל הדברים האלה. מה? כאילו, יש כלים מאוד ברורים איך בוחנים. אתה רוצה עכשיו עיתון טענה. בסדר? הוא נגיד, הוא סיפר לנו סיפור, הוא אמר, הוא כתב מאמר במשך 4 שנים על איזשהו משפט במתמטיקה, שהוא רצה להוכיח אותו. קצת לפני הסוף, הוא גילה שאחד מהמשפטי עזר, שהוא צריך אותו בשביל ההוכחה, הוא לא נכון. אז שאלנו אותו, אז מה עשית? אז הוא אמר, למחרת באתי לעבודה, והמשכתי לכתוב. ואחרי 4 שנים הוכחתי את זה. זאת אומרת, לקח לו 7 שנים. 7 שנים, הסיפור כולל, בסדר? אבל זה העבודה שלו. זאת אומרת, אתה יושב, ואתה מנסה להוכיח משהו בכלים הגיוניים. מופתים חותכים. בסוף זה צריך להיות מבוסס על 1, 2, 3, 4. יש כלים, יש משוואות. יש יכולת להסביר את זה. אתה לא יכול עכשיו לבוא לכתוב מאמר לירחון מדעי, ובסוף, שורה תחתונה, להגיד, למה אני חושב שהמשפט הזה במתמטיקה הוא נכון? להגיד, כי ככה הרגשתי. לא, זה לא עובד ככה, נכון? בשום צורה זה לא עובד ככה. אבל מה שמעניין הוא, שגם המתמטיקאי הזה, אם תשאל אותו למה הוא התחתן עם אשתו, הוא לא יגיד משוואה. נכון? זאת אומרת, שברור לנו שיש עוד משהו, אבל קודם כל צריך לדעת שיש את הצד הזה. יש צד כזה, שאנחנו מוכיחים דברים
בצורה של שכל הגיוני, גבורה מופתית, להכריח המיטתם על פי מופתים חותכים ומבוררים שאפשר להעלותם על שפה וספר. כלומר, אני יכול להעביר את זה הלאה. אני אעשה מחקר, אני אכתוב את זה בספר, ואתם תוכלו לקרוא את זה, סתם, אני לא, אבל נגיד מישהו שיכול, ואתם תוכלו לקרוא את זה ולהגיד, אוקיי, להסביר את זה גם למישהו אחר. זה נקרא סוג הוכחה אחת, זה נקרא סימנים. וישנם אמנם גם כן אמיתויות כאלה, שלבד מה שהם מתאמתים על ידי הכלל של התאמתות כללות אמונת התורה לפרטיה, זה משפט רגע ארוך, על ידי כללה, שנתברר לנו בבירור גלוי שאין כמוהו תחת כל השמיים, עוד מסייע להם הרבה כוח ההכרה הפנימית המכרחת את אמיתתם, וההכרה הזאת כוחה גדול הרבה יותר ממופתים הגיוניים, כשם שתביעות עין עדיף מסימנים. טוב, עכשיו הגענו לנקודה כזאת. אומר הרב, ואני אקרא את זה רגע לאט וננסה טיפה להסביר. יש אמיתויות כאלה, אז אמיתויות של סימנים ראינו, אבל יש גם סוג אחר, שלבד מה שהם מתאמתים על ידי הכלל של התאמתות כללות אמונת התורה לפרטיה. הרב מדבר פה על מעמד הר סיני, כן? זאת אומרת, יש דברים שנגיד אנחנו פגשנו אותם, כן, התאמתו אצלנו על ידי הכלל של התאמתות כללות אמונת התורה לפרטיה, על ידי כללה שנתברר לנו בבירור גלוי שאין כמוהו תחת כל השמיים. זה מעמד הר סיני. כן, השמעם, כל אלוהים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי. יש איזה בירור כזה, אנחנו זכינו לאיזושהי חוויה, לאיזשהו בירור, שהוא בכלל לא מתחיל משום כלי שכלי, והוא הכי ודאי שיש. בסדר? בירור הכי ודאי שיש. ואומר הרב, והכרה עוד מסייע להם הרבה, כוח ההכרה הפנימית המכרחת את אמיתתם. זאת אומרת, בסיטואציה הזאת של מעמד הר סיני, מה שקרה לעם ישראל, מעבר למפגש, עכשיו תבקשו ממישהו לספר מה היה, זה אי אפשר לספר מה היה. רואים את הקולות, רואים את הנראה, שומעים את רואים את הנשמע, שומעים את הנראה, מה? נכון, אתם מבינים כאילו מהתיאורים במסכת שבת, כן, מהגמרה שם, תמיד שזה לא משהו שבכלל אפשר להסביר אותו. ואומר הרב, ומה נשאר לאדם בסוף מהאירוע הזה? כן? עוד מסייע להם הרבה כוח ההכרה הפנימית המכרחת את אמיתתם. אז מה גורם למעמד הר סיני להיות מוכרח או להיות אמיתי מוחלט מבחינתנו? מה? העובדה שיש לנו הכרה פנימית בדבר הזה. בסדר? אני שמעתי. טוב, איך שמעת? איך זה יכול להיות? אולי עבדו עליך? אולי זה... בסדר, עזבו את זה עכשיו. בסדר? לא ניכנס עכשיו לשאלה איך זה. אבל יש כאילו אירוע, בסדר? שעם ישראל בסופו של האירוע הזה מאמין במשה. בסדר? יש שם, קורא שם, יש שם חטא העגל, סיפורים, נכון, יש הרבה דברים באירוע הזה, אבל מעמד הר סיני וגם בך יאמינו לעולם. זאת אומרת, זה אירוע שבסוף מטביע חותם על כל מי שהיה שם, ברמה כזאת שיש להם ודאות בסוף. עכשיו, איך עובד האירוע הזה? האם זה אירוע שאתה יכול בסוף למפות אותו, לסימנים? התשובה היא לא. זה אירוע של תביעות עין. מה? לא, מעמד הר סיני. בסדר? לא, עכשיו אתה שואל, השאלה שלך היא אחרת עכשיו, אתה שואל איך אני יודע שהיה כזה אירוע? לא, לא, זה לא משהו. אז מה אתה שואל? האם, כאילו, זה שזה בגדר של עדות, זה ששמענו ככה? לא, זה שהיינו שם. אנחנו היינו שם. אבל אני לא זוכר את זה. בסדר, אני אזכיר לך, אבל אין בעיה, אבל במהות אנחנו היינו שם. בסדר? כאילו, אנחנו מתייחסים קודם כל לנקודה של היינו שם. אנחנו מדברים במעמד הר סיני לא כאירוע שכאילו היה לאנשים כלשהם לפני 2000 שנה. ועד עכשיו אני צריך כאילו איכשהו להתחקות אחרי זה. זה אירוע שקרה לי. עכשיו, איך אתה רוצה, כשהיהודי מסביר למלך כוזר איך יכול להיות שדבר כזה היה ולא פוברק וכו', בסדר, אבל אנחנו מבססים את יסוד האמונה שלנו על אירוע שהוא חוויה במהותה. זה אירוע שגם כשמתארים אותו בתורה, די אי אפשר להבין מה היה שם. מה הוא אמר בדיוק? הוא אמר אנוכי, מה שמענו ממנו? זה הכל בלגן כזה. זה אירוע שאפשר למפות אותו בכלל.
בסדר? עכשיו אומר הרב, והכרה הזאת כוחה גדול הרבה יותר ממופתים הגיוניים, כשם שטביעות עין עדיף מסימנים. זאת אומרת, אם אני עוצר רגע כאן את כל מה שלמדנו, אז בעצם למדנו כזה דבר. למדנו שיש לנו, בעולם החושים, יש לנו מושג שקוראים לו סימנים. זאת אומרת, לצבור ידע על משהו דרך כל מיני פרטים חיצוניים, שאפשר להסביר אותם, אפשר למפות אותם, ויש יכולת לתפוס משהו דרך טביעות עין. בסדר? זהו. בן אדם מזהה את הכוס שלו בגמח קפה בקלות, נכון? הוא יכול לזהות אותה גם בחושך. היה שבר שם מלא מעלה, נכון? לא, סתם, לא, זה סימנים. אבל הוא יכול, יש לו איזה יכולת לזהות, נכון? עכשיו, אמרנו שבאותה מידה שדבר הזה קיים בחושים, זה גם קיים בעולם השכל, האמת, בסדר? האמונות. אנחנו קולטים מושגים בשני אופנים. אנחנו קולטים מושגים דרך הוכחות חותכות, בסדר? לומדים איזשהו ספר. דיברתי קודם על מדע, אפשר לדבר על זה גם בספרי אמונה, שהם בנויים בצורה של לוגיקה, בסדר? מסבירים, חתוך, ברור, בסדר? איזשהו מהלך שאתה כאילו ככה נבנה איתו. ויש, בסדר? ויש דברים שהם בכוח הכרה פנימית, שהיא, אומר הרב, היא יותר גדולה. למה? וזה שתי סיבות. סיבה ראשונה אמרנו קודם, אמרנו הוודאות. בסדר? נכון? אמרנו שמי שיש לו תביעות עין, יש לו ברור בנפש שלא נשאר אחריה שום תנודה רעיונית. זה נקרא ודאות, זה נקודה אחת. הנקודה השנייה שהרב אומר פה יותר, ההכרה הזאת כוחה גדול הרבה יותר ממופתים הגיוניים כשיש תביעות עין עדיף מסימנים. מה הכוונה כוחה? בעולם של תביעות עין, בן אדם יכול לפעול. כשאדם חי מתוך סימנים, קשה למיות לייצר מסירות נפש באופן כזה. אני כרגע מדבר, עוד לא דיברתי על אמונה כן, אמונה לא, אני רק אומר, קודם כל כמושג, בסדר? בעולם, בתפיסות העולם שלנו, ברגע שאנחנו קולטים מושג דרך טביעות עין, היכולת שלי להסתער על זה, זה פועל יוצא פשוט, כאילו, אם יש לי ודאות, אני מסוגל להסתער על משהו. גם אם אני הצלחתי לפתח איזושהי ידיעה של 99.9 על משהו, בסדר? שזאת ידיעה מאוד חזקה. בסדר? גם יכול להיות שמבחינה מעשית, הרי נגיד, לא יודע, אנחנו לפעמים יש לנו כל מיני התלבטויות בחיים, נכון? אז בן אדם נגיד מתלבט, לא יודע, לקנות דירה, לקנות אוטו, לעשות, לא יודע, כל מיני התלבטויות כאלה טכניות, נכון? אז מה אתה עושה שם? אתה מתחיל לעשות ברורים, בסדר? אתה שואל חבר, אתה שואל איזה מומחה בתחום, אתה קורא על זה קצת, ככה וככה וככה. אתה אומר, תשמע, נראה לי סיכוי גבוה, וואלה, האוטו הזה אוטו טוב. בסדר? או שווה להשקיע בבנק הזה או בבנק הזה. בסדר? עכשיו, אין לי ודאות של 100%, אבל אני מבין שבחיים אני לפעמים צריך לנהל את עצמי לפי... אז אתה עושה ברור, ואתה אומר, תשמע, זה כנראה הדבר הנכון. בסדר? יכול להיות שאני טועה? יכול להיות שאני טועה, אבל אני בוחר ללכת עם מה שהוא נראה לי נכון, ואני יודע להסביר אותו גם. בסדר? זה טוב לבחירות מעשיות. אבל אם אני צריך, נגיד, למסור את הנפש על משהו, העובדה שיש פה משהו שאני לא ברור לי לגמרי עד הסוף, היא מפריעה לי. אתם מבינים? זאת אומרת, זה לא רק העניין של השקט, זה גם היכולת ללכת עם זה עד הסוף. כי אם אני לא ודאי על הדבר הזה, באופן מוחלט, אז יש לי בעיה. בסדר? כי תמיד יש את הספק הקטן הזה שמקונן. עכשיו, אני בפעם הבאה אני אביא כמה פסקאות מערב כדי להרחיב טיפה את הנקודה הזאת. בסדר? אני סתם אגיד ככה בסוגריים, נגיד לגבי הנושא הזה של אמונה. אז יש כמה אגרות של הרב שהוא מדבר, אני קורא לזה היחס בין תוכן לסגנון. לא הבאתי אותם, אבל יש כמה מקומות שאמרו לרב קוק שהוא צריך לכתוב קצת יותר מובן. יש אפילו פעם, אני חושב שזה הרב ברלין, נראה לי זה באגרות א', שהוא מציע לרב קוק לערוך לו את הדברים קצת יותר... מה שקרוי עממי, כן? קצת יותר עממי. אז הוא אמר, אז הוא כותב לו שם, הוא אומר לו שיש נקודה מסוימת שאם אתה תסביר את זה יותר, אז כאילו אני תרוויח משהו, נכון? זאת אומרת, אני אהפוך את זה טיפה להיות יותר לוגי, יותר מסודר, יותר ברור. כן, דמיינו עכשיו, לא יודע, נגיד היו, הרב קוק היה כותב כמו הרמב״ם, נגיד. תוך העניין. משהו כמו משנה תורה. אומר הרב, אי אפשר.
אי אפשר לכתוב ככה כי זה הורג את העניין. זה הורג את הרעיון. בסדר? זאת אומרת, יש משהו שלפעמים אנחנו, הניסיון לקחת תביעות עין ולהפוך אותה לסימנים, זה משהו שהוא בעייתי מאוד. כי במובן מסוים, כן, אתה מאבד את ה... זה לא עניין טכני, שאני... אתה מבין, כאילו, אומר הרב קוק שם לרב ברלין, אומר לו, כאילו, זה לא עניין טכני שהשפת כתיבה שלי היא כזאת. אלא אני בעצם מנסה לתאר חוויה של אמונה, או חיים של אמונה, יותר נכון, יותר משהו מילה חוויה, חיים של אמונה, יותר מאשר עכשיו, איך אתה תנסה עכשיו לגרום לדברים שלי להיקלט בשכל. כמו שאריזה לא כתב ספרים, נכון? כמו שזה... רק התלמיד שלו סיכם אותו, יכול להיות, לא יודע, בזה אני פחות מבין, אבל אני אומר, שם זה, נגיד, כתב את זה מפורשות, כאילו, בסדר? שזה הנקודה. טוב, שאלות? יש ממשיכים הלאה? משהו לא ברור? הכל ברור? על הכיפק. אז עכשיו אנחנו ממשיכים קדימה. אמנם, עכשיו, השאלה הגדולה היא בעצם, נגיד יש לי איזושהי הכרה פנימית של משהו. בסדר? אז בעצם למה אני צריך מעשים? מה התפקיד של המעשים? הרי המעשים, באיזשהו מקום, מה הם עושים? זה כבר שלב ג' של הסוגיה. בסדר? אז שלב א' ראינו, זה ההכרה החושית. שלב ב' זה ההשלכה לעולם של מוסר ושכל. בסדר? זה הנמשל כבר. שלב ג' זה התפקיד של המעשים. עכשיו בעצם, מה אני מאבד? בואו נחשוב על זה רגע. בסדר? או זו טענה מאוד נפוצה שאנחנו שומעים אותה. כן, בן אדם אומר, תשמע, בסוף אתה מתקטנן איתי עכשיו על על התפשיל הלך בשבת, בסדר? אתה מאבד את כל השבת. כאילו ההתעסקות עכשיו, הירידה לפרטים, או ההתנהגות המעשית, לפעמים, מה עלולה לעשות? היא עלולה לקחת אותי כאילו ממישור של תביעות עין, בסדר? נגיד, המושג שבת, זה כאילו איזה מושג כזה רחב ועמוק, בסדר? שהוא הרבה מעבר עכשיו לפרט ופרט ופרט, ובסוף אתה מוצא שהלכות שבת בסוף באים לידי ביטוי בהמון המון המון פרטים. אז מה היחס? בסדר? האם בסוף שבת זה המון פרטים? או ששבת זה איזשהו מושג הרבה יותר רחב, נכון? כמו בסיפור המפורסם, נכון? התפשיל של שבת, יש לו טעם אחר, זה משהו אחר. אז בשביל מה אתה צריך את כל הפרטים? הפרטים רק עושים את זה. לכאורה הפרטים מרחיקים אותי ממה? מהטבעיות, נכון? אם אני קולט משהו באופן עמוק, אז מה אני צריך עכשיו את כל הפרטים? בסדר? עכשיו אני חוזר רגע לחיי המשפחה. אז זה ברור שגם בתוך בית, בסדר? הבעל יכול להגיד, אני אוהב את אשתי. אבל הדבר הזה הוא גם מוליד רשימה של פרטים. עכשיו, מה הרשימה של הפרטים, מה היא עושה? איך היא משרתת את הטביעות עין הזאת? היא פוגעת בטביעות עין. היא גורמת לי לאבד את הטבעיות הזאת. אתם מבינים את השאלה? עוד פעם. כיוון שאנחנו אומרים שבעצם חונה אצלי בנפש איזושהי חוויה כלפי הדבר. בסדר? אדם כלפי אשתו, יש לו איזושהי חוויה פנימית של זאת אשתי ויש בינינו אהבה מאוד גדולה ומשהו מאוד מאוד גדול שמתרחש פה בבית. עכשיו, הצורך בהמון המון פרטים שיביאו את זה לכאורה, הוא טיפה מרחיק אותנו מהטבעיות. עלול. בסדר? פשוט לא קולע. מה הוא לא קולע? הוא לא יכול לתאר. לכן אני אומר, ברגע שאתה מתחיל עכשיו לרדת למלא מלא פרטים מעשיים, אתה לכאורה מתרחק מהטבעיות. כאילו ההתעסקות בפרטים היא לכאורה מרחיקה אותנו מההכרה של טביעות עין. נגיד אומר הרב, הגענו עד עכשיו למסקנה שטביעות עין זאת התובנה או זאת הגישה הנכונה לבוא ממנה לחיים. או לקלוט מושגים באופן עמוק, זאת ההכרה המשמעותית יותר. אז עכשיו בשביל, מה תפקיד המעשים פה בסיפור? בסדר? אוקיי, טוב. אמנם. זאת אומרת, בשביל מה צריך פרטים? מה צריך מעשים? מה עושים המעשים? הרי המעשים זה כאילו בעצם ביטוי חיצוני כלשהו, שהוא ישאיר את זה רק בחוץ. בסדר? אתה אומר כאילו שבת, כן? אז אתה אומר, טוב, אז פלטה, וכוס, וכלי שני, ולא להרבב על הזה, ולהיזהר ממלבן, וככה וככה. אז כאילו הפכת את הכל, כאילו השבת, אז מה הפכה להיות השבת? היא הפכה להיות מלבן, ותופר, וכו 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 וכו. בסדר? ואיפה השבת?
אז אין תביעות עין על שבת. איבדנו את התביעות עין. לכאורה, הצדדים המעשיים יכולים להרחיק אותנו. בסדר? אמנם, כדי שתשמר ההכרה הגדולה הזאת בצביונה, צריכים הרגשות הטהורים והקדושים להישמר בנפש על ידי הישרת המעשים והטבת המידות, נקרא רצוף, שהם קילורין, קילורין זה כמו רפואות, לעיני הנפש, ומשמרים את תחושה הפנימי באופן שתכיר את המושגים בכוח תביעות עינה הבריא. טוב. אז עכשיו אומר הרב כזה דבר. זה קצת, הייתי אומר, בהנגדה לנצרות. דווקא בגלל שאתה רוצה לשמור את הרגש הטבעי שלך כלפי מושג, בסדר? דווקא בגלל זה, אתה חייב לפתח עולם מעשי. בדרך כלל, שאתה שומע איזושהי חומרה, נגיד, שומע איזשהו סייג. זאת אומרת, מה המטרה של הסייג? לשמור על מה? על האיסור, כאילו. לשמור על המעשה, נכון? כאילו, אתה רוצה להתרחק עוד צעד אחורה מאיזשהו מישור מעשי. אז באו חזל אמרו, תשמע, כדי שלא תיפול בזה, אני ארחיק אותך עוד קצת אחורה. אז בעצם כל העולם המעשי הוא בעצם בא לשמור על מה? על העולם המעשי, נכון? אתם מבינים מה מתכוון? כאילו, העולם המעשי הוא נועד כדי להחזיק את העולם המעשי. אומר הרב, לא נכון. העולם המעשי נועד כדי לשמור על אותה טבעיות פנימית. על אותה טבעיות עין. יש לאדם טבעיות עין ביחס לדברים. עכשיו הוא אומר, תשמע, אני מרגיש את זה, אני חש את זה. אם אתה לא תבנה לדבר הזה עולם מעשי מפותח, אתה לא תצליח לשמור על זה. אני קורא עוד פעם. אמנם, כדי שתשמר ההכרה הגדולה הזאת, מה זה ההכרה הגדולה הזאת? ההכרה הפנימית. בסדר? כדי שתשמר ההכרה הגדולה הזאת בצביונה, צריכים הרגשות הטהורים והקדושים להישמר בנפש. איך תשמור אותם? אז הייתי אומר, אני אשמור אותם לעצמי. אומר רב, לא. על ידי הישרת המעשים והטבת המידות. זאת אומרת, אדם צריך לבנות עולם מעשי ועולם מידותי בריא, בשביל מה? לשמור על הטבעיות. לשמור על הטבע הבריא שלו. לא ליצור את הטבע הבריא, אתם מבינים? זה לא יוצר את הטבע הבריא. זה שומר על הטבע הבריא שקיים בך. אני רוצה לתת לכם דוגמה. בסדר? ושהם קילורין לעיני הנפש, כן? זאת אומרת, זה רפואה לנפש, ומשמרים את תחושה הפנימי באופן שתכיר את המושגים, איך? בכוח תביעות עין הבריא. אז בסוף מה יהיה? הבן אדם, מאיזה אופן הוא תופס את המושגים? בסימנים או בתביעות עין? לא, בתביעות עין. אבל הוא חייב את הביטוי החיצוני. בשביל מה? בשביל להחזיק את התביעות עין. אז איך הוא שומר על הציבור? אוקיי, בסדר. אז עכשיו בואו נקפוץ רגע. תסתכלו רגע עמוד. אז כאילו, אפשר לתת דוגמה, כתובה. גם. להתחתן, מורידים את זה כאילו... גם. בואו תסתכלו רגע עמוד 35. זה סוגיה, אולי נלמד אותה מתי שהוא גם. סיפור מאוד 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 קשה בגמרא. מספר את הגמרא תנא דבי אליהו, מעשה בתלמיד אחד ששנה הרבה וקרא הרבה ושימש תלמידי חכמים הרבה, הוא מת בחצי ימיו, ויש פה סיפור מאוד מפורסם, אשתו מסתובבת בכל הבתי כנסת, בכל הבתי מדרש, עם התפילין שלו, כן? ואומרת, נכון? אומרת, כתוב בתורה כי הוא חייך ואורך ימיך, בעלי ששנה הרבה וקרא הרבה ושימש תלמידי חכמים הרבה, מפני מה בית בחצי ימיו, ולא היה אדם מחזיר הדבר. בקיצור, היא מייצרת זעזוע בכל הבתי מדרש. בסדר? זה ממש משהו זה, ובסוף מתברר שזה נגע פה לאיזשהו משהו, נגע בה בימי ליבונה וכו'. טוב, עכשיו אני רק נקודה. כתוב על התלמיד הזה, נכון? הוא שנה הרבה, קרא הרבה ושימש תלמידי חכמים הרבה, נכון? מה זה לשנות? משנה. משנה, נכון? מה זה לקרוא? זה תורה.
מקרא, נכון? מה הסדר הנכון? מקרא ועד משנה. נכון? מה צריך להיות? נכון? בין 5 למקרא, נכון? בין 10 למשנה, נכון? טוב. עכשיו, הוא עשה קודם משנה ואז מקרא. נכון? תסתכלו פה בעמודה השמאלית למעלה. אומר הרב ככה. אמנם, האדם הגדול שכבר עול החיים עליו נטוי, הוא בהדרכתו התמידית לעצמו, כלומר, האדם הגדול הכוונה, בן אדם שכבר בנה את עצמו. באופן רגיל, בן אדם צריך להתחיל קודם כל ממקרא. אני לא אכנס עכשיו לכל הסיפור, אבל מה זה בין 5 למקרא? זה אומר שקודם כל, כשאנחנו בונים בנפש, אנחנו קודם כל בונים בוודאות. בתנ"ך הרי כידוע אין מחלוקות, בסדר? זה קודם כל אמיתות ברורות כאלה. אברהם אבינו רואה עוול, הוא מסתער. רואה עוול, הוא מסתער. בסדר? הוא צריך, הוא הולך להילחם על סדום. אתה רואה צרה, אתה מסתער עליה. אתה רואה אורחים, אתה לא שואל עכשיו שאלה. רגע, הרי אני חולה, ואני פטור ממצוות עכשיו. אז מה פתאום אני מחכה מחוץ לאוהל ומחכה לאורחים? אין שאלה כזאת, נכון? אין שאלה כזאת, נכון? האם צריך לדון, האם מכניסים אורחים שעובדים עבודה זרה? ברכו, לא ברכו. מותר, שלמה זלמן, לא רלוונטי, נכון? אין שאלה כזאת. בין 5 למקרא, זאת אומרת, קודם כל אנחנו מחנכים על איזושהי ודאות כזאת, נכון? אתה אומר, אברהם אבינו, בסדר? חסד, צריך זה, צריך לעשות חסד. טוב, בין 10 למשנה, מה קורה במשנה? במשנה כבר יש מחלוקות. בסדר? במשנה כבר יש מחלוקות. שם כבר אתה, כי כשאתה לומד תורה, אז אתה אומר ככה, אתה ראית עבדה? תחזיר. תחזיר? מה זאת אומרת? זה לא שלך. רגע, יש סימנים? אין סימנים. אולי, רגע, זה אולי שיעוש. מצאת את זה במים, נכון? אז אולי זה... נכון? עזוב, אתה לא צריך להחזיר בכלל. יש שיעוש של הבת. אין דבר כזה. כשאתה מלמד מקרא, אתה, נכון? אתה מגיע למשנה, מתחילים כבר הפרטים, נכון? בגמרא זה עוד שלב. בכל אופן, האיש הזה... הוא קודם שונה ואחר כך קורא. זה לא ככה הוא גדל. כשהוא גדל הוא קודם כל קרא. אבל עכשיו, בשלב הבוגר של החיים שלו, כן, אשתו מספרת, הוא שנה וקרא. אז אומר הרב, למה הוא עשה ככה? אז אומר ככה, אמנם האדם הגדול, שכבר עול החיים עליו נטוי, כן, יש לו חיים, צריך להתנהל בעולם. וזה השאלה המרכזית. מישהו שאל פה, למה צריך לפעול בחיים? למה זה כזה חשוב כדי לשמר את התביעות העין? כי בסוף אנחנו חיים בעולם. בסוף אנחנו בכל יום ממוצע, גם אם אני מסתובב עם איזושהי תביעות עין כלפי מושג, גם אם אני, עולם האמונה שלי הוא מאוד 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 ודאי מתוך אותה תביעות עין שיש לי, בסוף כל החיים שלי מלאים בהמון פעולות. בסדר? הוא בהדרכתו התמידית לעצמו צריך להקדים הסידור המעשי קודם שישתדל להגדיל לתפאר את רגשותיו. למה? כי עלול הוא סבל החיים לקלקל את סדר מעשיו, אשר אז לא יוכל כלל להתנשא לרגשות הקדושים הערוכים בתורה ובנביאים. על כן, הסדר הרגיל בחיים לאדם בא כבר בשנים אשר בתורת השם חפצו, הוא משנה ואחר כך מקרא. היפוך הסדר הטבעי הילדותי. זאת אומרת, אם שואלים אותי איך צריך לגדל ילד, בסדר? האם צריך לעשות חוג גמרא לילדים בגיל גן? תשובה היא לא, לא סבך אותם. לא סבך אותה. מה עושים כשמוצאים עבדה? מחזירים. בסדר? מה קורה כשיש פסלים? נפצים. סתם, זה לא כתוב בתורה. אבל... מה? זה סיפור. גדל. אבל... בסדר, לא נכנס עכשיו אם מדרשים כן או לא. אבל, כאילו, יש משהו מסתער, נכון? אחר כך... אבל כשאתה מגיע לעולם המעשי, אתה מבין שכדי להחזיק את אותם רגשות קודש, אתה חייב עולם מעשי מפותח. עכשיו, עולם מעשי לעולם הוא בסגנון של סימנים. למה? כי בסוף, כשאנחנו עכשיו יורדים לרזולוציה של עולם מעשי, אז אתה צריך לשאול את עצמך, מה עושים, מתי עושים, איך עושים, בסדר? מגיס, אסירו על הפלטה, התבשילו כל צורכו או לא כל צורכו? כל צורכו, בן דורסאי, לא בן דורסאי. רשי, רמבה, אופ, אתם מבינים? ירדת עכשיו למלא מלא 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 פרטים, זה סגנון אחר לגמרי של עולם מחשבה. לכאורה, זה סותר לחלוטין את ה... רגש הטבעי של תביעות עין. אבל אומר הרב, לעולם היעד שלנו זה מה? זה התביעות עין שלנו. זאת אומרת, בסוף, מה אני רוצה שישמר אצלך?
איזה עולם תפיסתי של תביעות עין. אבל כדי להחזיק אותו, אני צריך סימנים. או אני, כדי להחזיק אותו, אני צריך מעשים. אני רואה בפרצופים שאני לא ברור בכלל. אז אם אתם רוצים שנעבור עם עוד משהו אחר, זה גם סבבה. אם אתם רוצים לשאול שאלות, זה הכי טוב. אם אתם רוצים שנקרא עוד פעם, נקרא עוד פעם. ערבית. טוב, אז לא זה ולא זה ולא זה. טוב. אז אני אקרא רק פעם אחרונה את... דוגמה פשוטה כאילו מהחיים ש... נו. אני לא ערב. אתה רוצה את הדוגמה. זה המצוות, זה לגמרי המצוות. רק השאלה זה מה התפקיד של המצוות. האם המצוות... נכון. נכון, אבל למה אנחנו מחדדים את זה? כי במבט הרגיל יש טעות. אתה עלול לחשוב שהמעשים הם סותרים מהלך של תביעות עין. כי לעולם, ממעשה ומעשה ומעשה ומעשה, מה נוצר? לא נוצר חוויה כללית של תביעות עין, אלא מה נוצר? נוצר אוסף של מעשים. אז שבת זה אוסף של פרטים. אבל שבת זה הרבה יותר מזה, שבת זה תביעות עין שלמה. בסדר? השאלה זה למה צריך את המעשים. אז הרב אומר, ואני אחזור על זה פעם הבאה, אז הרב אומר שהמעשים הם משרתים את התביעות עין. הם לא סותרים את התביעות עין. בסדר? טוב, אנחנו רק בהתחלה. אם תרצו שבוע הבא להחליף משהו, בסדר? קשה. אבל היום אנחנו... שיהיה לנו לראות את הכל.